אנחנו תחילה נפתח, קודם כל נאמר כמובן שלצידי נמצאת נחמה דואק על הביצוע הטכני לטל הגיין ובהפקה רותם אלמוג, ואנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לאיתמר רותם, כתב רדיו 90. שלום איתמר. צהריים טובים. אז בוא ספר לנו מה בעצם קורה פה עם הארנונה מעבר לאותו 1.1% שחלק מהרשויות העלו. מתוך של מציאות המעסיקים והעסקים בישראל שיצא, הם מצאו ש-49 רשויות מקומיות ברחבי ישראל ביקשו העלאות חריגות בתעריפי הארנונה, וזו מעבר להעלאה האוטומטית שיש בכל שנה, כפי שציינת, 1.1% לשנה הבאה. העלאה שמורכבת גם מעליית השכר במגזר הציבורי וגם מדד מחירים לצרכן. עכשיו, באזור שלנו, אפשר למצוא את הרשויות, את מועצת חוף השרון, שביקשה העלאה של 5% עבור ארנונת המגורים. רגע, כמה? 5%? כן, עבור ארנונת מגורים. כן. עכשיו, מועצת כוכב העיר, שביקשו העלאה גורפת של 2.58, שכוללת מגורים ועסקים. אוקיי, עכשיו משהו שהוא קצת חריג. כפר סבא ביקשו 218% העלאה לסעיף מיוחד שנקרא קרקע תפוסה שצמודה למבנה תעשייה. אוקיי, אבל השאלה... זה סעיף אחד, כן. איתמר, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם מדובר בעלייה משקל לשניים זה 100%, משקל לארבעה זה 400%, מכמה לכמה ה-278% שאתה מדבר עליהם? וזה רק הסעיף אחד בודד, זה לא... כן, בדיוק, השאלה... זה סעיף אחד, פשוט הכמות של 208 היא חריגה יחסית. אבל הרוב, כמו שראינו, זה המגורים והעסקים, שזה הבסיס של כמעט כל עירייה, עסקים ו... עכשיו, חייב לציין שיש כמה רשויות שביקשו לבטל את העלייה האוטומטית. נכון. אנחנו לא רוצים אותה. אבל זה, אתה יודע, זה עיריות שהסוציו-אקונומי שלהם, המדרג הסוציו-אקונומי גבוה יותר, והם יכולים לרשות לעצמם. יש את רעננה ובנימינה, אבל גם ראש העין וגם ראש אליכין ברשימה הזו. כן, יפה. כאן, אצלנו באזור השרון, כמובן. כן, באזור השרון, כמובן. כן. אנחנו בעד, כי בימים הללו, בימים הטרופים הללו של אנשים, כן, אין לא עבודה. ברור, לא ברור. אז לא. כן, לא צריך להעלות את, את התעריפים, אלא אולי להוריד או לפחות להקפיא אותם. כן, הרשויות כך. יכולות לספוג את זה. טוב, אנחנו תכף נחזור אליך עם התגובות, איתמר, אבל עכשיו אנחנו רוצים לומר שלום לעורך דין אוריאלין. שלום לך. עורך דין אוריאלין, שומע אותנו? היי, שלום לך. כן, כן, שומע אתכם היטב, תודה רבה. נשיא איגוד לשכות המסחר. אז אנחנו רואים באמת את העליות, הבקשות להעלאה החריגה של הארנונה. איך אתם מתייחסים לזה? תראה, אנחנו מתייחסים לזה כבר משנת 2012. כן. כאשר משרד הפנים אמר, הוגשו הרבה מדי בקשות חריגות, ואנחנו לא יכולים לעסוק בזה, על כן אנחנו נאשר העלאות חריגות באור ירוק. והגיע מצב שאני רוצה... תסביר את עצמך. יש פה שני נדבחים. נדבח אחד זה מה שכתוב בחוק, זו העלאה אוטומטית. כן. העלאה אוטומטית שהיא גורפת באופן מוחלט על כל העסקים, על כל משקי הבית, זה הולך על פי נוסחה שאומרים מחצית עליית המדד במגזר הציבורי, ובחצית יוקר המחיה. ממוצע של השניים, זו תהיה העלאה אוטומטית של מס הארנונה. אותו 1.1% שדיברנו עליו, כן. בדיוק, בדיוק. עכשיו, אבל לא מסתפקים בכך, אז באים ואומרים, אנחנו נאפשר העלאה נוספת מעבר לכך, שקוראים לזה העלאה חריגה. אוקיי. אז הרשויות המקומיות נוכחו שהעלאה חריגה מתקבלת מאוד בסדר פנים יפות במשרד הפנים. אז זה הפך להיות נורמה גורפת. בשנת 2012, לא פחות מ-140 רשויות מקומיות ביקשו בקשות על עוד חריגות. כן, אנחנו מדברים על עכשיו על המצב של... אני יודע, אבל אני מגיע, אני מגיע לזה, כי זו הבעיה, תאמין לי. אוקיי, אוקיי. אז משרד הפנים אמר, אני רוצה שתבינו מאיפה זה נובע. משרד הפנים אומר, רגע, כבד מדי, הרבה מדי בקשות, בוא ניתן לכל מי שמבקש, בתנאי שזה לא למעלה מ-5%. רוצה שנבין מאיפה אנחנו מתחילים. עכשיו, כל השיטה היא שיטה פסולה מיסודה. כל הנושא הזה שקוראים לו העלאות חריגות, זה דבר פסול מיסודו שהוא חייב להיפסק כליל. מדוע? את האישורים האלה לא עומדים בכלל בביקורת ציבורית, הם לא שקופים. הם דורשים רק אישור של שר הפנים ולאחר מכן שר האוצר.
כל רשות מקומית יכולה לבקש העלאה של מס חריגה, ועשו הרבה בקשות כאלה, וצריך להבין שכל העלאה חריגה שמאושרת, היא מהווה את הבסיס לשנות העתיד. אז מה שקורה זה ככה, לוקחים לנו את חריגות השכר במגזר הציבורי, שמים אותם בתוך הסל, מעלים לכולם באופן גורף את הארנונה, ועכשיו, בנוסף לכך, הרשויות המקומיות מבקשות העלאות חריגות. אוקיי, אז אתה פה, פנית בעניין הזה למשרד הפנים, לשר הפנים. כן, בהחלט, לא רק פעם אחת, אלא מספר כן. פעמים. ומה התשובות שאתה מקבל, אוריאלין? אנחנו, אני מקבל תשובות לך. הצחקנו אותך. אני מוכרח לומר את האמת. כן. שיש שינוי התנהגותי. אוקיי. שינוי התנהגותי, לא שינוי שהוא בא ממשרד הפנים, לא שינוי שהוא בא מחברי הכנסת שמשנים את החקיקה, אלא? ועוקרים את העוול, אלא שינוי שבא מהרשויות המקומיות. משום שמול הרשויות המקומיות האלה שבקשות עלות חריגות, יש גם מספר לא קטן של רשויות מקומיות, כרגע לנו את המספר המדויק, בערך 20 במעלה, שעוברות אפילו את העלאה האוטומטית אנחנו מבקשים לבטל. כן, אבל מה עושים עם אלה שמבקשות את, שמבקשים את החריגה, ואיך מונעים את החריגה הזאת במיוחד בימים האלה? אז מה שצריך לעשות זה מה שאני ביקשתי משר הפנים שלנו, שיוציא הודעה פומבית ויאמר לכל הרשויות המקומיות, ומה ענה לך שר הפנים? הוא עוד לא ענה לי כמובן. הוא עוד לא ענה לך, כלומר. לא, לא, אני מוכרח לומר, הוצאנו את זה לפני יומיים, כמובן. אבל אני לא רואה אפשרות לנורמה התנהגותית אחרת שהוא הודיע לכולם, אין העלאות חריגות בשנת 2021, תורידו את כל הבקשות שלכם, פשוטו כמשמעו, זה לא זמן שאפשר לבצע העלאות חריגות, וצריך להבין, העלאות החריגות האלה בכלל לא עומדות לביקורת פומבית שקופה, לא דורשות אישור של שום ועדת כנסת, זה בעצם נעשה באופן אמיתי, כמעט במחשקים. כמעט במחשקים. הבנו. טוב, אנחנו מאחלים לך בהצלחה, כי בסופו של דבר הכספים האלה נגבים מכולנו, האזרחים, בארנונה. לגמרי. זה עכשיו הנקודה שתרשו לי, שאני רוצה להדגיש אותה, איך הגענו לשיא הפרדוקס, שאנשים שהיום שמובטלים, שיש להם עסקי בית, הם יצטרכו לממן במס הארנונה את העלאות השכר במגזר הציבורי, איפה שאין בכלל שום אבטלה. כן, זה בלתי נסבל. לפי הפרדוקס הזה אנחנו הגענו בימים האלה. כן. נשיא איגוד לשכות המסחר, עורך הדין אוריאל לין, תודה רבה שהצטרפת אלינו. תודה רבה. דברים חשובים.